פרק י"ז. ויהי איש מהר אפרים ושמו מיכאי הוא. ויאמר לאמו, 1,100 הכסף אשר לוקח לך, ואת עלית וגם אמרת באוזני, הנה הכסף איתי, אני לקחתיו. ותאמר אמו, ברוך בני לאדוני. וישב את 1,100 הכסף לאמו, ותאמר אמו, הקדש הקדשתי את הכסף לאדוני מידי, לבני לעשות פסל ומסכה, ועתה אשיבנו לך. וישב את הכסף לאמו, ותיקח אמו 200 כסף, ותיתנהו לצורף, ויעשהו פסל ומסכה, ויהי בבית מיכאי הוא. והאיש מיכא לא בית אלוהים, ויעש אפוד וטרפים, וימלא את יד אחד מבניו, ויהי לו לכהן. בימים ההם אין מלך בישראל, איש הישר בעיניו יעשה. ויהי נער מבית לחם יהודה, ממשפחת יהודה, והוא לוי, והוא גר שם. וילך האיש מהעיר מבית לחם יהודה לגור באשר ימצא, ויבוא הר אפרים עד בית מיכא לעשות דרכו. ויאמר לו מיכא, מאין תבוא? ויאמר אליו, לוי אנוכי מבית לחם יהודה, ואנוכי הולך לגור באשר אמצא. ויאמר לו מיכא, שבע עמדי, והיה לי לאב ולכהן, ואנוכי אתן לך 10 כסף לימים, וערך בגדים ומחייתך. וילך הלוי. ויואל הלוי לשבת את האיש, ויהי הנער לו כאחד מבניו. וימלא מיכא את יד הלוי, ויהי לו הנער לכהן, ויהי בבית מיכא. ויאמר מיכא, עתה ידעתי כי יטיב אדוני לי, כי היה לי הלוי לכהן.